כמה שבועות אחרי שהשליך שבעה בקבוקי תבערה לעבר דירות של מהגרי עבודה בשכונת שפירה בתל אביב, כתב אישום מוגש הבוקר בבית המשפט המחוזי בתל אביב נגד חיים מולה. בימים הקרובים, אני מניח שתוך 5-6 ימים יצולם כתב האישום, יגיע כל חומר הראיות, ואז אני מאמין שנוכל להתייחס בצורה יותר רצינית ויותר מעמיקה לחומר הראיות עצמו. על פי כתב האישום, מולה השליך בקבוקי תבערה לדירה שבה שהו באותה עת שלושה בוגרים ותינוקת. לאחר מכן השליך מולה בקבוק תבערה בוער לחצר דירה, וכתוצאה מהאש שפרצה נשרפו שתי מיטות ובגדים. לאחר מכן המשיך וזרק בקבוק תבערה לדירה המשמשת גן ילדים והצית את החצר שלה. בעקבות רצונו של מולה לשרוף את הבתים על יושביהם, ביקשה הפרקליטות להאריך מעצרו עד תום ההליכים. שר הפנים, בהתבטאויות החסרות אחריות שלו, משולחות הרסן, כשהוא קורא למבקשי המקלט והפליטים, מאגרי עבודה ומסתננים, ואומר שהם כולם פושעים וכולם מביאים מחלות ועוד שלל ביטויים שהם פשוט נגועים בגזענות, השאלה האם הוא תורם להפחתת האלימות ולסובלנות ולהבנה שיש פה אנשים שצריך לסייע להם, או שהוא תורם לליבוי של שנאה ואלימות. בעוד שתקיפתו של מולה היא הקצנה של היחס השלילי שזוכים לו המאגרים מהחברה הישראלית, באחרונה נדמה שקשה לעמוד לצידם. מקרים רבים של אלימות קשה נרשמו בקרב פליטים ומסתננים כלפי קטינים. גם אם יש הבחנה ברורה בין בעלי האישורים לאלו שלו, גם הממסד הפוליטי מתקשה לעשות את אותה הבחנה. ברגע שמטפלים במעסיקים, הם מחפשים עבודה והם תוקפים ואלימות. ופשע ואונס ועוד כאלה מקרים. ולכן זה לא רק לתקוף או רק לטפל במעסיקים, אלא פשוט צריך לראות איך מה נותנים להם כפתרון. סוגיית המסתננים והשוהים הבלתי חוקיים הפכה בעיה קשה. אלפי מסתננים מחפשים תעסוקה, אולם לא מוצאים ללא אישורים מתאימים. מכאן הדרך לפשיעה קצרה. אני אומר למשרד הפנים ולשר הפנים, קודם כל שיעשה את עבודתו. זה לא לקחת ולזרוק, לאן לזרוק אותם? מי יקלוט אותם? לטענות ששמע אתמול השר לביטחון פנים של בעלי עסקים באזור התחנה המרכזית בתל אביב, שהלינו כי רמת הפשיעה באזור היא בלתי נסבלת, אהרונוביץ' מפנה אצבע מאשימה למשרד הפנים. גם ראש הממשלה נוטל חלק באשמה לדברי אהרונוביץ', כי אינו מעלה את הסוגיה בישיבות הממשלה. אולם גם אם בעיית המסתננים תיפטר, נותרנו עם בעיה חמורה הרבה יותר בשם גזענות. לא רוצים מסתננים! לא רוצים מסתננים!